חברון היא אחת הערים הקדושות ביותר גם ליהודים וגם למוסלמים. על פי המסורת במערת המכפלה שנמצאת מאחוריי קבור אברהם אבינו. כל שנה בחג פורים מתקיימת כאן חגיגה ותהלוכה שנקראת עד לא ידע, ובה אנשים מצווים להתחפש ולשתות ולחגוג עד בלי די. היום נצטרף לחגיגה הזו. יואב שמיר למטרופוליס. החג הזה הוא לזכר אירוע שקרה לפני 2500 שנה, שבה כבר אז הייתה מזימה להשמיד את כל העם היהודי בעולם. בדרך נס העם היהודי ניצל, ואנחנו ממשיכים לחגוג את זה, בעיקר לאור העובדה שהאירוע ההוא לא היה האחרון, כיוון שהיו מאז כמה וכמה אירועים של ניסיונות ורצונות להשמיד את העם היהודי, וברוך השם אתם רואים שהעם היהודי נשאר חי וקיים גם אחרי אלפי שנים, וזה בעצם היום האחד בשנה שיהודים יכולים לשמוח ולהשתחרר. היישוב היהודי בחברון הוא ההתנחלות היהודית היחידה שנמצאת בתוך עיר פלסטינית. חברון העיר הפלסטינית השנייה בגודלה. גרים בה כ-120,000 פלסטינים וכ-750 מתנחלים יהודים. שאדי סידר הוא פלסטיני שגר צמוד לבתי המתנחלים היהודים. هم بيقولوا عندهم يعني بيحسبوه عيد المسخرة، مش عارف كيف يعني. شو بيعملوا فيه؟ بتمسخروا فيه، بسكروا فيه، يعني بخربوا فيه. يعني لما كان العيد عندهم هون عيد البرين تبعهم، الشرطة الإسرائيلي بيطلب مني إن أخش في قلب البيت عشانهم سكرانين وهيك. بقول لي يعني بدناش يصير مشاكل أو إشي. בחברון נמצאים האבות והאימהות של העם היהודי, שחיו כאן בחברון לפני קרוב ל-4,000 שנה. זאת אומרת, העוגן והשורש והבסיס ההיסטורי של העם ישראל ושל מדינת ישראל נמצא בחברון. לכן המקום הזה הוא בעל חשיבות אדירה לזהות היהודית, לזכות, לתחושה ההיסטורית. ורק בזכות התחושה הזאת, רק בזכות התחושה הזאת, אנחנו הקמנו פה מדינה. לא פלשנו למקום זר, חזרנו למולדת, והמולדת מתחילה כאן בחברון. ישנם חיכוכים קבועים בין המתנחלים היהודים לבין שכניהם הפלסטינים. הצבא הישראלי פועל באופן קבוע בשכונות הפלסטיניות שגובלות בהתנחלות היהודית. שאדי מתאר עבור ארגוני זכויות אדם את שגרת החיים תחת כיבוש בעיר חברון. זהו סרטון שצילם שאדי, ובו הוא מתעד מתנחל שטיפס לגג ביתו על מנת להוריד את דגל פלסטין. למה תעבור לגג? למה תעבור לגג?
למה תעבור לגג שלי? בסדר. אני לא אעבור, אני רק רוצה לדבר. בסדר, יש, אתה למה בוא. בסדר. תעבור לשם. בסדר. תרד בבקשה את הדגל ירדני. מה זה, ירדני? כן, שנייה. בסדר, אל תדאג, בסדר, מה קורה? בבקשה. דקה, שת, בוא. דגל ירדני, אתה גר בישראל ולא בירדן. בוס, welcome here, there's no problems. welcome here. בבקשה, איפה כניסה? למה יש שתעבור לגג? למה יש בית הדסה? סליחה. אני אעבור לגג שלך. יש טוב? יש טוב? דבר איתי, אני אעבור לגג שלך. יש טוב? טוב? לא טוב. כן, אבל הגג הזאת היא גג שלי. זאת כל שלי, כל ארץ שלי. זה לא, זה בית שלי בו. למה תעבור לגג שלי? אתה רק חושב שאתה שלי, אבל כל המדינה זאת ארץ ישראל. לא, זה בו בחברון, לא ישראל. זה בו פלסטיניה בו. אני לא בתל אביב. מה זה פלסטינים? פלסטינים זאת קראו רק רומאים. בכלל זאת ארץ ישראל. Tomorrow we will take it down. You know it's disallowed. You זאת know. ארץ ישראל. Disallowed. זאת ארץ שלי. וכל מה שיש בארץ שלי הוא לא רק שלי, רק חברי לא תזעק, לא תזעק. אתה ממנוע, ירג'ה לביתך. לא תזעק, אני בביתי. אני עברתי שם, אתם عبرتم لبيت شلي. هذا ممنوع. أنا هذا حاط السلك أنا حماية إلا البيت يعني المستوطنين بيجوا بيطلعوا على السطوح عندي خزقوا لي الخزانات وبخاف يحطوا لي شغلات سامة في قلب المية يسموا أهل البيت. هذه كلها إطلاق نار من المستوطنين. حتى الخزانات هي المية طلع مش عارفين نصلح ولا عارفين نسوي إشي من المستوطنين. שיכורה, תתייחסו. כן, לא, זה לא שיכורה, תתייחסו אליה, מה זה שטויות האלה? הערבים שימותו, כולם שימותו. בגללם הייתי במלחמה. כל המשפחה שלי היו במלחמה בגללם. הם רוצים לשרוף לנו את הארץ, לוקח לנו את ארץ ישראל, מרשימם! אלוקים נתן לנו את ארץ ישראל. ופתאום כולם רוצים את ארץ ישראל. כאילו בגלל שאנחנו עם ישראל, יש לנו את ארץ ישראל, אז הערבים לקחו לנו את זה. שכולם ימותו בעזרת השם, והגיע משיח! كل سنة بيصير هذا الاشي وكل سنة بيسوي هذا الاشي في المشاكل يعني عيد مسخرتهم هذا هم هيك مسويينه بس للمشاكل يعني يحجموا على البيوت الفلسطينية في المناطق هذه اللي بلاقوه بالشارع يضربوه ويعني زي ما انتم شايفين يعني كل المناطق هذه في عيد المسخرة بيسوي فيها مشاكل على الفلسطينيين. אנחנו רוצים להביא לפה מסר של אחדות ושל שלום ושל שמחה. אנחנו מזמינים את כל העולם לבוא להשתתף איתנו. אנחנו רוצים להזמין את כל בני האדם, אלו ששוחרים חיים ושלום וחירות, לבוא ולשמוח איתנו.
שאדי נעצר חצי שעה לאחר שסיימנו לצלם. היו מסוע, היו معاهم بيشحطوا فيه بدهم ياخذوه على هذا. اسمي وقف انزل.